לכם. ברוכים הבאים להרצאה הפתוחה, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? שמי רונן חן, ואני חלק ממספר הכובעים שלי, גם סוג של אנג'ל, ושומע, מקשיב, רואה, המון המון משקיעים והמון המון יזמים שבאים לבקש בסופו של דבר את ההשקעה מהצד שלנו. המצגת הזו היא מצגת שהוקלטה מראש, ובסופה יהיה זמן לסבב של שאלות ותשובות על חלק מהדברים במצגת. וגם חוות דעת כאלה ואחרות. אז כפי שפתחתי, אה, אני שמח שאתם פה, אה, ונתחיל. אנחנו מתחילים במצגת, כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? זה אומר, מה לא להציג ומה לא אומרים בזמן, הצגת, בזמן הצגה למצגת המשקיעים. המשקיע רוצה לשמוע דבר אחד, יש לכם איזשהו סטורי טלינג שאומר דבר אחר, ולכן אנחנו צריכים לדעת להתאים. בין המשקיע לבין החזון של החברה לבין עצמנו כחברה. אז חברים יקרים, עוד לפני שנכנסתם לפגישה, ואני לא מדבר כרגע אם זה פגישת זום או פגישה פיזית, לפני שנכנסנו לפגישה, הפגישה החלה. זה אומר שאפילו בחדר ההמתנה, המזכירה מסתכלת, מקשיבה, גם החברה, גם החברת ה-VC, גם האנג'ל מקשיב, רואה את היחס שלכם, האם אתם בלחץ, האם אתם באתם נינוחים? האם באתם דקה, ממש דקה אחרונה לפני תחילת הפגישה? מה אנחנו צריכים להראות למשקיע? איך אנחנו מציגים את המידע? איך אנחנו לוקחים את הידע שלנו ומפלטרים אותו, נותנים לו את זה בדיוק בהתחלה? אחת מהנקודות פה שאנחנו אה, אה, מדברים עליה בתוך השקף הזה של המצגת, זה באמת הנושא של כוס מים. תראו, כשאתם מגיעים, מן הסתם, אותו משקיע שואל האם אתם רוצים כוס קפה, כוס מים, איזשהו עוגיה אה, אה, לפגישה. חברים, אל תבואו רעבים לפגישה, תבואו אחרי ארוחה קלה, תבואו אחרי ששתיתם, ותבקשו בסך הכל כוס מים. כל תהליך אחר לוקח את הזמן שלכם בהצגת המטרה שלכם, וגם לוקח את הזמן של אותו משקיע שבא ואומר, אני, רואה, אני צריך להשקיע בכם 15 דקות, חצי שעה, 40 דקות, הרי אנחנו רואים כמות גדולה. של יזמים שמבקשים לראות את כל הדברים האלה, להציג לנו את הדברים. הנושא הנוסף זה לפני שהפגישה החלה. תכירו מי המשקיע שעומד מולכם. האם הוא משקיע שיודע להשקיע בטיקטים שאתם מבקשים? אתם רוצים 100 אלף דולר, 200 אלף דולר, האם זה הסכום שהוא יכול להעמיד? כן, לא. אם לא, אז למה, למה יצרתם בכלל את הפגישה? אולי רק בשביל הקשר האישי? אבל גם הקשרים האלה בסופו של דבר מביאים לכסף. זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת בדיוק איזה סוג של משקיע אנחנו רוצים ללכת. דבר נוסף, תקראו עליו, איפה הוא השקיע, מתי הייתה ההשקעה האחרונה שלו, האם הוא אה, אה, נפגע מההשקעות שהתעסק באותה דומיין, באותו ספייס שאתם נמצאים בו. הנושא של תחביבים, מצב של לשבור את הקרח. תכירו את אותו משקיע, נניח למשל התחביב של אותו משקיע זה אופני ערים. וגם אתם עושים אופני ערים, גם אתם נמצאים באותו תחביב. <coughs> אפשר לשבור את הקרח בזה שאפשר לומר, בוקר טוב, שלום, הבנו שאתה גם עושה אופני ערים, אנחנו גם עושים אופני ערים. אלה דברים ששוברים את הקרח, אנחנו בסופו של דבר ישראלים, לא יעזור, וזה גם Worldwide. זאת אומרת, ברגע שאתה יודע מידע נוסף על אותו משקיע, התוספת הזו לשולחן יכולה מאוד מאוד לעזור. ולכן חשוב לדעת, שהידע הזה שאני אוסף לפני שאני מגיע לפגישה, היא, הוא, סליחה, הוא ידע שיכול לעזור לי בהמשך, א', למנף וליצור את היחס האישי בין המשקיע לבין, לביני אה, כיזם. זאת אומרת, דיברנו עכשיו שלפני הפגישה לבוא מוכנים, לבקש אה, את, את הכוס המים, להיכנס לפגישה. להיות בטוחים בעצמכם, לדעת שזה ה-StoryTelling שאתם רוצים לספר, וגם לדעת מי אותו משקיע. אם אתם באים מעולם הפינטק למשקיע שבא מעולם המדטק, אתם מבינים שאין שם, אה, אין שום יתרון יחסי, והמצ'ינג הזה לא בהכרח יעבוד. אנחנו כיזמים, ואני עכשיו מדבר מהכובע של יזם, אנחנו uh, תמיד רגילים להחתים אנשים על מסמכי ה-NDA. מסמך ה-NDA מאפשר לי לשמור באיזושהי צורה כזו או אחרת על המידע שאני משתף את הגורם של הצד השני. חברים, משקיעים לא חותמים על NDA. למה? הם לא רוצים א' להיות באיזושהי חשיפה כזו או אחרת, שסיפרת לי איזשהו סיפור מסוים, ולכן אני צריך לשמור אותו לעצמי. או שאם סיפרת לי את הסיפור שלך, אני חסום מללכת ולשמוע השקעות במקומות נוספים, בחברות נוספות וכן הלאה. אז משקיעים לא חותמים על NDA. אבל יחד עם זאת, עכשיו תבואו ותשאלו, רגע, איך אתם כיזמים שומרים על הסיפור שלכם, על הסטורי טלינג שאתם מספרים, על המוצר, על השירות, על הפטנט שרשמתם בפני אותו משקיע? בגלל זה אני בא ואומר, חברים, הפגישה הראשונה... היא פגישת סיפור המסגרת. איך הכרתם, איך התאגדתם, מה הרעיון הכללי שהחברה עושה ועל איזה צורך הוא עונה. אני עוד פעם חוזר על המשפטים האלה, זה משפטים חשובים מאוד. אחד, על איזה צורך המוצר שלכם עונה. לא שאלתי לגבי השוק, עוד לא פתחתי מדוע זה קיים בתוך השוק, או יש צורך, על איזה צורך המוצר עונה. ברגע שאני עונה על הצורך, אני שם איזושהי מסגרת מאוד מאוד ברורה, שאומרת, הנה הסיפור של החברה, זה מה שהיא רוצה לעשות, ועל זה היא עונה. אני לא מפרט, אם תשימו לב, אני לא מפרט כיצד החברה הולכת לענות. אני לא מפרט על הטכנולוגיה, אני לא מפרט על התהליכים, הפרוסס הפנימיים, איך האונבורדינג יעשה, היכן הפטנט שוכב, אלא אני מסביר את סיפור המסגרת. זאת אומרת, ברגע שאני הסברתי את הנושא הזה ואמרתי, הוצאתי את העוקץ מהפגישה במעמד הזה שאני צריך לבקש לחתום או להחתים את המשקיע על NDA. ולכן אין צורך בנושא הזה של לבקש מאותו משקיע לחתום על הנושא של מסמך ה-NDA. סיפרתי את סיפור המסגרת, הסברתי את התהליך שהחברה רוצה ללכת, אני עוד לא... עוד פעם, שימו לב. עוד לא דיברנו על כסף, עוד לא דיברנו על טווח ההשקעה, עוד לא דיברנו על שום דבר. הסברנו, הורד, הורדנו מהשולחן כל מיני אובסטיקולס, כל מיני מכשולים שיכולים לעצור אותנו. ולכן, משקיע, א', אתם מונים לו על צורך מאוד מאוד מיידי, אני לא חותם על NDA, אני מדבר גם ברמה האישית שלי, אני, אנחנו לא חותמים על NDA, ב', הבנתי שאתם לא רוצים לספר עדיין את כל הסיפור בפרטים, ולכן תספרו לי על מה המענה של החברה שלכם נותן מול הצורך שקיים בשוק. משפט נוסף, או חלק נוסף בפגישה, זה למעשה השוק, המרקט. אנחנו רוצים להבין קודם כל, אנחנו כמשקיעים רוצים להבין, להבין קודם כל מה ה-market size, למי אנחנו פונים, מי קהל היעד, האם זה ילדים, מבוגרים, באיזה מגדר, באיזה אזור בעולם החברה או המיזם שלכם רוצה לענות. אתם רוצים להתחיל בשוק הישראלי ואז לפרוס לשוק האמריקאי, גם אז אנחנו מבקשים לדעת במדויק איכן, לא היכן שוכב הכסף, היכן השוק שלכם. לבוא למשקיע ולומר לו שאנחנו עדיין בניתוח השוק, חברים, לא אומרים. אתם זוכרים? סוג המצגת הזו, סוג, סוג ההרצאה הזו, זה דברים שלא נאמרים בזמן ההצגה. אנחנו לא אומרים שאנחנו עדיין בניתוח השוק. אם אתה עדיין בניתוח השוק, אז מי אמר שאתה עונה על צורך, אוקיי? זאת אומרת, כל הדברים האלה צריכים להיות עטופים וסגורים לפני הפגישה. אנחנו רוצים גם להבין, להבין ולענות על השאלה מה ה-unיק value proposition של המוצר שלכם, של החברה שלכם, יש לעומת המתחרים ולעומת האלטרנטיבות. אנחנו מיד נסביר מה זה אלטרנטיבה ומה זה המתחרים. לבוא ולומר שאין לכם מתחרים, חברים, אז אולי לא ביצעתם את הניתוח של השוק כמו שצריך. ניתוח השוק לא אומר בהכרח שאני מנתח את כל השוק הגלובלי. אני רוצה לדעת כמשקיע לאיזה מדינות יעד ראשונות אתם רוצים לבצע את החדירה, ארה״ב, גרמניה, ממש מדינות ספציפיות. יותר יהיה לי חשוב ומעניין לשמוע איזה אזורים ספציפיים וורטיקלים ספציפיים המוצר שלכם רוצה לפנות. נניח למשל בעולם הפינטק, האם אתם רוצים לפנות לחברות האשראי, לחברות הביטוח, לבנקים, כל דבר כזה הוא ורטיקל בפני עצמו. ולכן צריך להיות נורא מדויקים. ולומר היכן אנחנו רוצים להעמיד את המוצר שלנו. הניתוח הזה של השוק מאפשר למשקיע להוריד את רף החרדה. חברים, בסופו של דבר אנחנו מתחברים לסכמות התנהגותיות שיש לבני אדם. לי יש רמת חרדה שאני בא להשקיע 100 ו-200 ו-300 אלף דולר. אני רוצה לדעת כיצד אתם מבטחים, נותנים לי איזשהו סוג של אינשורנס על הכסף שלי. ולכן אני רוצה להבין בדיוק איך הניתוח השוק מתבצע ועל איזה יעד. Uh, כל אחד מכם בוודאי מכיר את מצגת המשקיעים שלו על בוריה. אחד מהשקפים במצגת המשקיעים זה הנושא של שקף הסוואט. שקף הסוואט מציג למעשה את כל הנושא של החוזקות שלכם, כל הנושא של החולשות, כל הנושא של האופרוטנטיז, האפשרויות שיש לאותה, לאותה חברה ולאותו מיזם לכם. לבוא ולומר אין לכם חולשות זה כמו לבוא ולומר אנחנו הכי טובים, הכי חזקים, הכי גדולים. אין, אתם לא הכי גדולים, אתם לא הכי חזקים. גם קוקה קולה, שימו לב, גם קוקה קולה שכולנו מכירים את המותג, לא אומרת שהטעם שלה הוא הטעם הטוב ביותר בעולם. הרי זה סובייקטיבי לכל אחד ואחד. הטענה שלה זה, ש... זה הטעם החיים. תבחר להשתמש בו, סבבה, אל תבחר להשתמש בו, זה גם בסדר, יש אלטרנטיבה. תציגו גם את החולשה שלכם, כי סוג של החולשה שלכם מציג שני דברים מאוד מאוד רציניים. אחד, אנחנו בני אדם. אנחנו מתחילים משהו חדש, אנחנו לא יודעים אם נצליח, ולכן אתה כמשקיע תעזור גם לנו, לא רק בכספך, אלא בקשרים שלך, בפתיחת הדלתות שלך, ולהביא פנימה דברים נוספים. יש פה נקודה במצגת שאני תמיד חוזר עליה, זה הנושא של האם המקרר החדש, כולנו מכירים בשש-שבע שנים, שהמקפיא הוא בחלק התחתון, האם זה יתרון, האם זה חיסרון? כי אנשים, החשיבה של מפתחי המניפקטור של המקררים היה בצורה כזו, שאחד, אנשים לא פותחים את המקפיא כל פעם פחות מאשר את דלת המקרר, וב' זה נורא נורא פשוט ונוח לקחת את זה בחלק התחתון. לא זו בלבד שהייתה שם חשיבה טכנולוגית כי לקחת את הגז של ההקפאה שהוא יותר כפוי, יותר קר ולהעלות אותו כלפי מעלה צורך יותר אנרגיה. האם זה צלח? חברים, זה לא צלח. אם עושים את הניתוח הזה של עולם המקררים זה לא מחזיק מים. למה זה לא מחזיק מים? כי יש בזה חולשה אחת. החולשה שלא חשבו עליה, ההתכופפות. אבל אם ההתכופפות של המשתמש שרגע מתכופף לפתוח את דלת המקרר. ולכן, אני צריך לקחת את החולשה הזו, ולהציג אותה גם כלפי המשקיע. אני כמשקיע, לא מעניין אותי החוזקות שלכם. אתם הכי טובים שיכולים להיות. אני בטוח שאתם דומיין אקספרט בעולם שאתם רוצים להביא ולשנות. אני בטוח שהצורך שלכם, המענה שלכם לצורך הוא מדהים ביותר. אבל, מעניין אותי לדעת היכן החולשה. היכן אני כמשקיע יכול לחזק אתכם פנימה. אז, זאת אומרת, אני עוד פעם חוזר ומסכם. בטבלת הסוואט שלכם, תציגו את החולשות, ת, ת, תרשמו אותם ברמה טובה, לפחות של בין שלוש לארבע ואפילו חמש נקודות של חולשה, שאתם באים ואומרים, חברים, יש לנו מיזם, אני רוצה אותך כמשקיע שלי, ביחד עם משקיעים אחרים, או כחלק מקונסורציום של קבוצה, והנה החולשה שלי, אבל אני יודע גם כיצד להתגבר עליה. והדבר הזה, להציג איזשהו נרטיב של, רגע, אני לוקח צעד אחורה, אני שומר על עצמי ואני צריך אותך שתעזור לי, הוא נרטיב מאוד מאוד חשוב בהצגה. הצגת המצגת והצגת מצגת המשקיעים. זאת אומרת, אני לא אומר למה אין לי חולשה, אני אומר מדוע יש לי חולשה וכיצד אני בא לפתור אותה. היו לי המון המון יזמים שבאו אליי וישבנו בבתי קפה, במשרדים וכן הלאה, שםו, אין לנו מתחרים. חברים, אז אם אין לכם מתחרים, אז יש צורך בשוק? האם יש בכלל שוק? לבוא ולומר, אני הראשון, אני פורץ דרך, זה נהדר, אבל המשפט הזה נעצר באותה נקודה. לבוא ולומר, אין מתחרים, אז זה אומר שגם אין פוטנציאל למוצר שלכם, לשירות שלכם. אני מדבר על פרודקט ואני מדבר על סרוויס רגע, באותה מנעד. זאת אומרת, האם באמת יש מתחרים, והיכן המתחרים? לומר גם, שאין מתחרים זה לא בהכרח אומר שאין אלטרנטיבה. עכשיו, היו לי המון המון, המון המון שעות פגישות עם יזמים ומיזמים שלא ידעו להסביר לי את ההבדל בין המתחרה הישיר שלהם לבין האלטרנטיבה. ולכן אני רוצה רגע לשים פה ברשותכם דגש על הנושא של האלטרנטיבה לעומת הנושא של מתחרה. בואו ניקח דוגמה. בשוק החלב הניגר, אוקיי? תנובה. יש לה מתחרים. המתחרים של תנובה בסוג החלב הניגר, זה יוטבתה, זה שטראוס, כי הן מייצרות חלב. אני יכול לקנות חלב של תנובה 1%, 3%, יוטבתה, טרה וכן הלאה. אפילו אה, מחלבות רמת הגולן. אלה מתחרים ישירים בשוק החלב. זאת אומרת, אני כלקוח, כאנד יוזר, יכול לבוא למקרר ולבחור בהתאם לטעם, בהתאם למחיר, איזה מתחרה מתאים לי שייכנס אליי הביתה. זה מתחרה ישיר. אלטרנטיבה לעולם החלב הניגר זה החלב העמיד שיושב אי שם בצד ולא בהכרח במקרר. ולכן לי כמשתמש, שימו לב בנרטיב, כמשתמש קצה, יש אלטרנטיבה. אני יכול להשתמש ולקחת חלב ניגר, אבל אני יכול גם לקחת את החלב העמיד ולעשות בו שימוש. אני לא מדבר כרגע על טעם וריח, אם זה פחות מתוק, יותר מתוק וכן הלאה, זה כבר עניין של סובייקטיבי, כל אחד לעצמו. אבל יש אלטרנטיבה. זאת אומרת, גם אם אין לכם מתחרים, זה לא אומר שאין, זה אומר שלא מצאתם, זה אומר שאולי לא עשיתם סקר שוק עד הסוף, לא השתמשתם באנליסט, לא לקחתם מישהו, איזושהי דמות שאומרת, רגע, בוא נבדוק באמת את השוק, אבל בוא נבדוק מה יש באלטרנטיבה. כי לפעמים האלטרנטיבה מספקת את הצורך ששם התחלנו, ששם התחלנו והכל הנדביט משם שיש בשוק. ולכן חשוב שנדע, אני כמשקיע, חשוב לי לדעת, אחד, איזה מתחרים יש, שתיים, איזה אלטרנטיבות יש, ושלוש, 3 היכן אתם נכנסים בנקודות האלה, בין המתחרה לבין האלטרנטיבה. נקודה נוספת, תנו כבוד למתחרים שלכם. המתחרים שלכם לא נמצאים סתם בשוק, הם לא מחזיקים את עצמם בגלל העיניים היפות. או בגלל תזרים מזומנים שלילי, יש להם משהו שעונה על צורך בשוק. זה אומר שאני פה פותח רגע סוגריים ואיזה ברק, ו... ו, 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 ו מאוד מאוד חשוב. כשאתם עושים את טבלת המתחרים שלכם, באמת, נסו לפתור אותנו, אני מדבר פה ב בלשון רבים, נסו לפתור אותנו בזה שאתם מסמנים שלכם יש את כל המאפיינים, את כל הפיצ'רים לעומת המתחרים, כל הסימון וי הזה. לא, לא ייתכן מצב כזה, שחברה שעוד לא התחילה את דרכה, יש לה כבר את הכל לעומת כל המתחרים. אז בואו, נשמור על ענווה, נשמור על איזשהו רידוד מאוד מאוד נמוך, ותגידו מה יש למתחרים, ומה יש לכם, והיכן אתם רוצים להגיע, בעוד שנה, שנתיים, שלוש, מול התוכנית העסקית שלכם. והכבוד הזה, זה לא הנושא, זה לא בא מה, מהמשפט או מהמילה owner, אלא או respect, אלא בא מזה שתעריכו את מה שיש למתחרים לעומת מה שיש לכם. אני לא רוצה לשמוע, הנרטיב שאנחנו לא רוצים לשמוע זה שאנחנו הכי טובים, אנחנו יותר טובים, לנו יש יותר מאחרים, ואנחנו רוצים לפתור. אלה, כל הדברים האלה הם, הם בהתניות. תציגו כרגע מה יש, תציגו לי את החזון העסקי ואת החזון הטכנולוגי, וכיצד האתגר שהוא חולשה. זוכרים את השקף הקודם? כיצד האתגר הזה, החולשה, מתחברת פנימה אל המוצר. הדברים האלה הם מאוד מאוד חשובים על מנת שאני כמשקיע יבין שני דברים. היכן אני עומד מול מה שיש? שתיים, איזה מתחרים יש שאני אדע את סכום ההשקעה וטווח ההשקעה שאני רוצה לתת. הרי אם אתם מתחרים מול גוגל, זה לא אותו דבר כמו שאתם מתחרים מול חברה קטנה או שוק שהוא מאוד מאוד צר. יש משפטים שאני שומע ואני לפעמים, סליחה חברים על המשפט, לפעמים מקבל חלחלה. לבוא ולומר לי שזו השקעה בטוחה, חברים, תשחררו אותי מהמילים השקעה בטוחה. השקעה בטוחה יש בבנק. אני אלך, אני אפקיד את כספי בפיקדון, בתוכנית חיסכון, אני אקבל את האחוז הריבית שהבנק או המערכת הפיננסית מאפשרת לי, שם זו השקעה בטוחה. אני לא בטוח גם אם אני אשים את הכסף אצל אשתי אם זו השקעה בטוחה, כי היא יודעת להוציא את הכסף על אוכל, בגדים וכן הלאה, ולשמור על, ה, על, על כלכלת הבית. אבל, אל תגידו לי את המילה שזו השקעה בטוחה, או כישלון או אופציה, כי אם לא יהיה לכם כסף לשלם למכולת, אתם תפסיקו לעבוד. לא יהיה לכם את הנרטיב, את התזרים הפנימי, את העוצמה הפנימית, לבוא ולומר למה אני רוצה להתקדם קדימה. ולכן, שווה לומר את המשפט, אוקיי? אנחנו מתחילים את המיזם, אנחנו צריכים אותך פנימה, כמשקיע, בשביל להשיג את א', ב' וג', להשיג את A, B ו-C. הנה התוכנית שלנו, התוכנית הטכנולוגית שמשולבת עם התוכנית העסקית. לבוא ולומר שכישלון אינו, איננו אופציה? חברים, אנחנו לא יוצאים אל מלחמה עם אוניות ושורפים את האוניות מאחורה בשביל שהחיילים לא יחזורו אחורה, כי אין אפשרות אחרת. לא, אנחנו לא במלחמה, אנחנו בשוק עסקי מתפתח כל הזמן. מה שמעניין אותי, מעניין אותי כמשקיע, זה לשמוע, כן, יכול להיות שיהיה כישלון ולא נצליח. ואני עוצר לכמה שניות שתקשיבו טוב טוב למשפט. יכול להיות שיהיה כישלום ולא נצליח. לא נצליח כי השוק השתנה. לא נצליח כי לא הצלחנו להביא את האנשים המתאימים. לא, לא, לא הצלחנו כי האתגר הטכנולוגי היה רף מאוד מאוד גבוה, שלא היו לנו את המשאבים להשיג אותם. ולכן, מה שאותנו מעניין זה להבין מה האופציות שעומדות על השולחן. דבר נוסף, נתקו אותנו מהחלום. אנחנו ממש מבקשים. לשמוע את החלום שלכם לא במרחק של בין כדור הארץ למאדים, אלא היכן אני נוגע בירח. זאת אומרת, תשתפו אותי במה החלום שלכם ומה החברה הזו רוצה להשיג ולהיות. אל תגידו לי את המשפטים. אני אומר את זה עכשיו ברמה האישית, זו חברה של one ביליון דולר. חבר'ה, עצרו. יש הבדל בין כיתה א' לכיתה ו' לכיתה י'. אתם צריכים לעבור שלבים בין ידע, הבנה, ליישום. השלב... שלושת השלבים האלה הם שלבים שהם תחנות שדורשות גם מהמוח האנושי לעשות הסתגלות. ולכן, אל תספרו לי חלום רחוק מדי, כי אז אני לא אוכל להתחבר לחלום שלכם. ספרו לי משהו שהוא קצר, שאני יכול להושיט את היד ולהרגיש, רגע, את הירח. הנה, אני כאן אגיע. אתם תבנו לי את הסולם בגלל לעשות את המוצר טוב יותר, נכון יותר. הוא יהיה אלטרנטיבה למתחרים שלי. שימו לב. איך השקפים ואיך החומר מתחבר למה שדיברנו לפני שנייה, לפני מספר דקות. אנחנו צריכים לדעת איך זה מתחבר לחלום, אבל לא חלום רחוק מדי, אוקיי? אל תעופו בדמיון גבוה, אלא תשאירו אותי במשהו שאני יכול לגעת בדיוק כמו שהאיש עכשיו נוגע בבאבל הזה, בנקודה על ההר. כל הדברים האלה אה, לומר ולהציג, אתם צריכים לכתוב את זה בתוך המצגת משקיעים. לא בהכרח... אני אומר, להזכיר את זה או לתזכר את זה, אלא להגיד את זה בנרטיב ובסטורי טלינג שאליו אתם רוצים ללכת. תוכנית מכירה של החברה. אנחנו לא רוצים לשמוע שאין תוכנית מכירה של החברה. כי למעשה אני רוצה לדעת איפה האקזיט שלי. זאת אומרת, אני כמשקיע רוצה לדעת תוך כמה זמן אני אראה תשואה לכסף. שנה, שנתיים, שבע שנים, השקעתי כרגע מאה אלף דולר, חצי מיליון דולר, אני רוצה לדעת מתי אני הולך לראות את הכסף. אין פה הבטחה, יש פה חיבור, זוכרים? חיבור לחלום, חיבור לנרטיב. לבוא ולומר אין תוכנית מכירה של חברה זה נחמד, אבל אנחנו רוצים גם לשמוע שיש כזו אופציה, שיש כזו אלטרנטיבה, שיש כזו אסטרטגיה. אסטרטגיה היא לא פוטנציאל. יש הבדל לשמיים וארץ בין פוטנציאל לבין אסטרטגיה. אסטרטגיה היא סוג של תוכנית מגירה או תוכנית עסקית ארוכת טווח, שלוש שנים, חמש שנים קדימה. איך אנחנו רוצים להתקדם? כפי שרואים בגרף, בתוך המצגת. אבל אנחנו רוצים להבין היכן לי כמשקיע יש תחנות לרדת. אל תגידו לי, אנחנו עכשיו לוקחים את הרכבת מתל אביב לנהריה, רכבת מהירה, עליות, ירידות. יהיו מקרים שהאוויר יהיה מאוד מאוד קר, יהיו מקרים שיהיה מאוד מאוד חם, יהיו מקרי משבר וכן הלאה. הכל בסדר, הייתי שם, we've been there, we've done that. אנחנו רוצים לדעת שיש לנו תחנות לעצור שנייה, לנשום, וגם לבחור, להגיד חבר'ה, אני יותר לא משקיע, אנחנו עושים step out, אני עושה step out, ואני עוצר את עצמי, עוצר את עצמי בגלל שאין תוכנית. לחברה, כי האסטרטגיה של החברה לא מקובלת עליי, כי התוכניות שאתם הצגתם לפני כשנה השתנו, החברה עשתה פיבוט, הכל דינמי, הכל מובן וברור, אבל חשוב לנו לדעת מראש, כמה שיותר, כמה שיותר מידע יותר טוב, יש מקרים שלא תוכלו להביא את זה, היכן האסטרטגיה והיכן הזמן האידיאלי מבחינתכם לעשות איזשהו סוג של אקזיט או לגדול. או להיצמד לאיזשהו לוויתן ואליו להידבק כמיזם מתחיל לד... בתחילת דרכו, או כמיזם שכבר נמצא באמצע הדרך וכן הלאה. עוד פעם, אני רוצה לחזור על שתי נקודות שהן חשובות. אחת, זה לדעת בדיוק איזה משקיע, לאיזה משקיעה הגעתם, איזה טיקט הוא יכול לשים, 50, 60, 100, חצי מיליון, מיליון. יש גם משקיעים של מיליון, הם פחות נמצאים היום בשוק. ובגלל זה יש את כל של ה-VC, של ה-Press ו-Seed, אבל כשהגעתם למשקיע, אנחנו רוצים לשמוע את זה. אל תגידו לנו למה לא. למה לא, יש לנו מספיק. תגידו לנו איך אתם רוצים, אל תגידו לנו גם למה כן. תסבירו לנו שיש תוכנית כזו, תוכנית מגירה, היא תצא לפועל אם וכאשר יהיו תנאים שמאפשרים לבצע את המכירה, או להיצמד לאותו שוק, לאותו לוויתן, שרוצה לעזור לחברה להתקדם בשוק העסקי. המשפט פה שמוביל אותנו uh, במצגת uh, כרגע ובהרצאה זה הנושא של על כסף, צרות ומגבלות. חברים, הדבר החשוב ביותר מבחינת כל מיזם הוא זמן. הזמן, לא כסף, הוא משאב מאוד מאוד רציני, כי בסופו של דבר אני משלם מזה משכורות, אני לוקח אליי הביתה, זה מאפשר לי לקנות רישיונות, מאפשר לי לעשות את הסקייל-אפ, מאפשר לי לגדול, ויש מספיק צרות. העובד לא הגיע לעבודה, זה חולה, נתקענו בשואו סטופר בפיתוח, איזשהו אתגר, מגבלות. תנסו לתווח לטווח, את המגבלות האלה, והתצהרות שיש לכם בהרמת הדגלים בפגישה. תגידו למה המטרה שהכסף מבגינה הולך. תיצרו איזשהו פאנל שאומר, אוקיי, אנחנו צריכים את הסכום הזה של הכסף בשביל לענות על הצרכים של החברה, במשכורות, בפיתוח, היכן אנחנו עושים את הדברים, למה אנחנו רוצים לבצע את הפעולות האלה, אוקיי? עכשיו, הצרות שנמצאות הן שלך עצמך, תשמרו את זה, אני לא אומר... שתיקחו את הצרות ותשימו אותן אצלכם בבטן, כי בסופו של דבר זה יתפוצץ. תשתפו את ה-co-foundרים שלכם בשיקוף של הדברים. אבל שימו את הכל בפרופורציה. כולם זקוקים לכסף, כולם זקוקים להעביר לנשימה, כי זה פותח לנו צוהר מאוד מאוד רחב, אבל תיקחו את המוגבלות המוגב... הזו ואת ההגבל הזה, את המגבלה הזו, בצורה מסוימת גם לפעמים של הומור, כי זה משחרר, זה מוציא אנרגיות טובות. ולבוא ולומר לאותו משקיע, ראה, יש לנו מגבלה ויש לנו צרות ויש לנו בעיה של כסף ולכן אנחנו צריכים לעשות את כל הפעולות האלה בהמשך. כל הדברים האלה מאפשרים לנו לזהות אצלכם בנרטיב כיצד אתם רוצים לפתור את הבעיה, היכן יש לכם בעיות ומדוע אנחנו כמשקיעים יכולים לעזור. יש מצבים שאנחנו יכולים לעזור לחברה, תתייעצו איתנו. אני לא בנק של כסף. אתם, אני, משמש, אני משמש אצלכם ככלי לשמור על כספי וגם להעצים אותו. אני משקיע בכם כי אני מאמין בכם. לא רק בגלל השוק, לא בגלל הפוטנציאל, אלא בהתאמה לתוכנית האסטרטגיה שיש לכם. אני לא רוצה לשמוע את המשפט או את הנרטיב שמגיעים אנשים, יזמים, אתם, אליי, לשולחן, ולמשקיעים ול, אה, ולאנג'לים אחרים, את הנרטיב הזה ש, היי חבר, אני צריך את הכסף שלך, אבל אני לא צריך את העזרה שלך. אה, הנרטיב הזה הוא נרטיב פוגעני. פוגעני ברמה האישית של, רגע, אתה צריך את הכסף שלי, אבל אתה לא אוהב אותי. או אתה צריך את הכסף שלי, אבל אני יכול גם לפתוח לך דלתות. אז הנרטיב צריך להיות שאתם רוצים להכניס אותו, להכניס אותי, את האנג'ל שאתם נפגשים, לתוך העגלה. ולהסביר לו היכן ה-added value המשמעותי שהוא יכול להיות אצלכם בתוך החברה. הוא יכול לעזור לכם בפתיחת דלתות, הוא יכול להשיא לכם עצה. הרי הוא עשה כמה דברים בחיים שלו מן הסתם, הוא לא בא וכתב את הכסף מהעצים. ולכן הוא יכול לתת כל מיני עצות וכל מיני תובנות עסקיות, לפעמים גם טכנולוגיות, ולעשות איזשהו brain וחשיבה מדוע אפשר לעשות את זה בצורה טובה יותר, נכונה יותר, ולא רק משנת של הכסף. אנחנו כמשקיעים רואים בכם כסניף של השקעה, כסניף של השקעה, לא כתוכנית חיסכון. אני בא, שם את יהבי אצלכם, כי אני מאמין בצוות, אני מאמין, בט... מאמין בטכנולוגיה ומאמין בשוק. זאת אומרת, יש פה איזשהו משולש איזון בה' ומשולש איזון באלף. אני מאמין בצוות, אני מאמין בטכנולוגיה ואני מאמין בשוק, ובגלל שיש בלנס בדברים האלה, יש פוטנציאל לחברה. אני שומע את הצליל המתאים. כאשר זה לא עומד בצליל המתאים, אז אני שומע שמישהו בא ואומר, אוקיי, אנחנו צריכים את הכסף, נצליח. נצליח. לא נצליח, שזה סיכוי מאוד מאוד גבוה, כי אנחנו סטארט-אפ. אז הלך הכסף. אני לא רוצה להיות פה. אני גם לא רוצה להיות בשלמות המלאה. אני רוצה להיות רגע בטוב ולהבין היכן אני יכול לעזור לכם כמשקיע ולהשמיע לכם את מה שצריך מהצד שלי ולא לשמוע מדוע אתם לא יכולים להתקדם ולא יכולים לעשות את הפעולות כמו שתכננתם. דבר נוסף שרץ בשנה האחרונה בפגישות שפגשתי גם כמשקיע וגם כעצמי כיזם, זה איזשהו נרטיב שרץ כל הזמן. תראו, רונן, אנחנו נכנסים עכשיו לאיזושהי מסיבה גדולה ואנחנו רוצים שתיכנס. לא, לא, אנחנו משקיעים לא נוגעים באלכוהול. למה לא נוגעים באלכוהול? כי אלכוהול מאפשר לנו או גורם לנו לאבד את תחושת הזמן. ותחושת השייכות, וגם תחושת הביטחון. אז מסיבות, תשאירו אותי. אל תציעו לי להיכנס למסיבה. אני ארצה לבוא למסיבה שלכם, אני ארים את הדגל ואני אגיד אני מוכן לבוא למסיבה. אני רוצה לשמוע מכם איפה אתם נמצאים בסבב, ואז אני אחליט אם להיכנס. אל תספרו לי סיפור שזה יתפוצץ ויהיה נהדר ונחמד ובלוני ו... לא, לא, לא. יש לי מספיק בבית את הבלונים, וימי שבת עם, ה... עם הילדים בימי ההולדת, וחגים, ומה שלא יהיה. אנחנו מדברים פה על כסף, וכסף לא קונה מסיבה. בגלל זה משקיעים לא רוצים להיכנס. לא רוצים להיכנס לאזור של מסיבות, כי זה יכול לקחת, לדבר, זה דבר מאוד מאוד חיובי. מצד שני זה גם דבר מאוד מאוד שלילי, אני מאבד שליטה, אני אפילו לא יודע מה המסיבה הזו יכולה לקחת ולאן לקחת. ולכן אני כמשקיע בסבב גיוס, אני רוצה לדעת בדיוק את הזמן, את הזמן, תגידו לי את הזמן. אל תשימו לי את האקדח על השולחן. תגידו, רונן, אנחנו, הזמן שלנו כרגע הוא לסגור את הסבב תוך שלושה חודשים. אל תבואו אליי, תוותרו על הפגישה אם אתם רוצים לבוא לאותו אנג'ל ולהגיד לו, הסבב נסגר עוד עשרה ימים. אפילו לבוא לאנג'ל ולהגיד לו, עושה ונסגר עוד חודש, ותרו את הפגישה. לא יהיה לי את הזמן להעמיד את העורכי דין, להסתכל במסמכים שלכם, לראות בדיוק שמה שאתם מספרים הוא באמת נכון. ולכן, זה לא בגלל שאינני יכול, אינני רוצה. אני פשוט לא מסוגל לאבד את כל הפרטים האלה, כי אתם לא היחידים שמגיעים לאותה פגישה. זוכרים? אנחנו בסך הכול יושבים פה על כוס מים. הכוס עוד מעט נגמרת, הכל בסדר. אבל אני רוצה בדיוק לדעת כמה זמן יש לי, ואל תספרו לי ששם זה הכי טוב שיש. שם זה הכי טוב שיש, אני אחליט מה נוח לי, ואני אחליט לאן אני רוצה להיכנס. אתם צריכים לספר לי בנרטיב שלכם את הסטורי של החברה, מה היא עושה, מה שוק היעד, מה הסכום, ומה הזמן שעומד לרשותי לקבל את ההחלטה. אמרתם, תשחררו את זה. אל תחזרו את זה פעם שנייה ושלישית ורביעית. אתם... נוגעים בנקודה שאתם תיפגעו בה, זה הנושא של הלחץ. אמרתם את זה פעם אחת, תעצרו. אני רוצה להגיד לכם, חברים, תודה על הזמן שהקדשתם לשמוע הרצאה פתוחה. בזמן הזה שנותר בהרצאה הזו, במשך 10-15 דקות, זה סבב של שאלות ותשובות. אם יש שאלות מהקהל, כל אחד יוכל לפתוח את המיקרופון, לשאול שאלה ולהתייעץ. יש שאלות שאני אוכל לענות עליהן, העדפה היא... שאלות uh, ושאלות בשביל לקבל תשובה כללית ולא ספציפית על עולם מסוים, היכן אני משקיע, מה העולמות. אלה דברים שאתם יכולים לסנות עליהם אחר כך בפרטי ובקשרים. יש לכם פה את המספר טלפון שלי ואת האימייל, אני uh, עונה נורא נורא מהר, משתדל לענות באימייל. אם אני לא עונה זה בגלל שעשו uh, בדברים אחרים. אבל, קחו את כל הדברים האלה שנאמרו, למה לא חברים? מדוע לא? כשהיא אומרת לא, למה היא מתכוונת? אין מה היא מתכוונת. שהיא אומרת לא, היא אומרת פשוט לא. תודה רבה. המשך הערב נעים, שאלות ותשובות.